ידעתי שיום יגיע והיא לא תוכל לספר את הסיפור הזה בעצמה, ורציתי אפילו לילדים שלי, אולי יום אחד גם לנכדים שלי, שהסיפור הזה יהיה כתוב, כי זה ההיסטוריה של המשפחתית שלנו. ואני ממש זוכרת שהיא הייתה מחכה לכל פגישה, והיא תמיד הייתה אומרת, היום גלבוע בא אליי. ואחר כך הוא יושב וכותב את הדברים, ממש את יכולה לדמיין את כל הדברים האלה, כאילו את שם, כאילו את על האונייה. אנחנו ממש ישבנו וקראנו את זה בלילה אחד, ולא הצלחנו להפסיק לקרוא. אני חושבת שזה באמת מתנה ענקית בשביל המשפחה שלנו, כמשהו שנשאר אחרי סבתא. וזה כיף, כאילו, שאפשר עדיין לשבת ולקרוא את המילים שלה. זה כמו, כאילו, היא חצי פה. לכל בן אדם יש סיפור מיוחד, אבל זה הסיפור של סבתא שלי. אני יכולה בגיל 90 לחלום. אני מבקשת את אלוהים שישמור על המשפחה שלי. שיהיו בריאים, שיחוו את עצמם. יותר מזה אין לי מה לבקש.